מוקדש לי, תמר. פרנקיס שלי יקר, האומן של המחר, עם קעקוע של התכלת, הדמיון והמטר. סקסי בחלוק הרחצה המעטף, מלך המדביק אותי באור המלטף. פרנקיס שלי שובב, החלון שבכוכב, עם קעקוע מגיב ברוך, למבט כה מאוהב. סקסי בשילוב התאנה המדליקה, איתמר אתה פורח בקשיר הלהקה, עם תבית ביקן חולפת, נועה היפה, המגוללת את סיפור האהבה המציפה, ומדלקת מעל העמק הקודח להפלים, של טלטול תביעת שפתיך וחיזור דרורים לילי. אז תבין איתמר, שנפשי צמאה אליך, תרקח אותי מעט בעדנה רינת ידיך, תביט בי ותאמר, אני אותך אוהב, וזה נובע מתוכי כמחרוזת שבלב.